טוב, צופים יקרים, תוכנית חדשה, תוכנית נוספת של דרישת שלום מהשומרון. הפעם אנחנו עוברים בין עסקים, סגר, לא סגר, יש סגר, פותחים את השמיים, סוגרים את השמיים, הציבור מאוד מבולבל, בעלי עסקים נפגעו באופן קשה והם כמובן מבולבלים ולא יודעים מה הולך להיות מחר, האם יהיה סגר נוסף. אנחנו נדבר גם עם בעלי עסקים, אולי נתפוס מספר אנשים, לקוחות, שבאמת יכולים גם להראות את הצד שלהם. התוכנית הזאת הולכת להיות מוקדשת בסופו של יום לבעלי עסקים שנפגעים בצורה קשה מאוד, אפילו אנושה, בעקבות הזיגזג הזה של הסגרים, שיכול להיות שבסופו של יום מגיעים ממקום פוליטי. בוקר טוב, ירדנה ענתו, מה שלומך? בוקר אור מורך, בשורות טובות. אמן. את יודעת, אני נכנסתי לכאן כי הקדשתי את התוכנית היום לבעלי עסקים, שמן הסתם נפגעו מן הסגר. אני יודעת שאתם הייתם פתוחים, אבל מקומות הישיבה שלכם היו סגורים. מה את מרגישה שעכשיו הסגר קצת נפתח? יש שינוי, את חושבת? עדיין לא. ברגע שלא פותחים שולחנות וכיסאות ואין מקום ישיבה, זה לא זה. אבל הרגשנו את זה. הרגשנו את זה, חבל על הזמן, הירידה בזה, בעבודה. העצב שלי שהיה כל החנויות סגורות, לא היה אנשים, זה בעיה. זה כואב בכלל, את יודעת, זה כמו לראות גן סגור, בית ספר סגור, עסקים שלא יכולים לטפל כמו שצריך. בדיוק, נכון, גן סגור. ממש. גן סגור, מדינה סגורה, הכל סגור. סגור, מדינה סגורה. ירדנה, אני רוצה לאחל לכם הרבה הצלחה, ושיפתחו מקומות הישיבה כמה שיותר מהר. בעזרת השם, לכולם, ונצא מזה. אמן, כמה שיותר מהר. תודה רבה. בוקר טוב. מה שלומך? כמה זמן התראינו, וואו, זה היה לי קשה מאוד, מאוד מאוד. האמת שגם לי, אני נכנסתי רגע לחנות וקצת הרגשתי בגדים, ואמרתי, וואו, אני כל כך מתגעגעת להגיע ולראות בגד, ולא רק לראות אותו באינטרנט. תארי לך כמה געגועים יש לי ליום יום, ללא אנשים, ללא בוקר טוב, ללא סיפורים. כל הקליינטים שלי הם חברים שלי, אנחנו יותר בחברותה מאשר מחירות תכלס. אבל זה מאוד מאוד הפריע לי הסגר הזה. כמובן שאני אישה צייטנית, אמרו לי סגור, סגרתי. ואני מקווה שנמשיך באמת לטוב, ושהסגר הזה ייסגר ויגמר, והכל יהיה מאחרינו, ונמשיך לעבוד כמו שצריך, ושתהיה הבריאות לכולם. כרמלה, כמה הפרנסה שלך נפגעה בסגר האחרון? הפרנסה שלי, תראי, בסגר האחרון לא היה לנו בכלל אפשרות למכור, כי היינו סגורות, אז זה אפס, לא הכנסנו שום דבר. המדינה נותנת לנו סכום סמלי, ולצ'קים שלנו בחוץ. אנחנו התחייבנו ככה, במרץ התחייבנו להכניס סחורה לקיץ. הגיע מאי, היינו צריכים למכור את הסחורה שכבר התחייבנו עליה, סגרו לנו. ואז כל הצ'קים שלנו ירדו. הוצאתי מהכיס שלי כספים, הכנסתי לחנות, לחשבון של החנות. עכשיו אותו דבר קרה לנו. אנחנו התכוננו לעבוד בקיץ, קנינו בגדי קיץ, בגדי חורף, אנחנו עכשיו כבר מגיעים לקיץ שוב. כל הדברים האלה, זהו, הם פסולים. מה שאני אוכל למכור עד אפריל, והשאר הולך למסע, שנה הבאה זה כבר לא אותו דבר, אנשים ראו את הסחורה, הם לא אוהבים לקנות של שנה שעברה, אז ככה שמבחינה כלכלית אנחנו מאוד מאוד נפגענו, שלא נדבר על האינטרנט, שלא נדבר על כל מה שקורה עכשיו, אבל בזה עוד ספגנו, אבל הדבר הזה שעשו לנו סגר, זה פשוט, אני כמעט קורסת. את חושבת שזה הולך להיות הסגר האחרון? אני מקווה. תראי, הסגר הזה הוא לא נולד. הוא לא נולד שאנחנו כאילו רגילים אליו וכל. אנחנו מנסים בכל מיני שיטות למגר אותו, ואין לי טענות לראש הממשלה ולא לאף אחד, כי הסגר הזה בא בהפתעה לכולם. מנסים כזה, לא מצליח, מנסים אחר, לא מצליח, מנסים אחר. אבל זה באורכנו, אין מה לעשות. חד משמעית. כרמלה, תודה רבה, אני מאחלת לך הרבה הצלחה. תודה רבה. אנחנו ממשיכים להיכנס לבעלי עסקים, לשאול אותם איך עבר הסגר, האם זה הסגר האחרון, איך התחושה שלהם. אנחנו נכנסים עכשיו למספרה לעיצוב שיער סימה. בואו נראה מה יש לסימה לומר. בוקר טוב. בוקר טוב, יפעת.
זה הפתעה לפגוש כאן את ראש עיריית אריאל, אלי שבירו, מה שלומך? אצלי תמיד טוב. מקסים, רותם, מה שלומך? נהדר, תודה. וסימה, אנחנו התכנסנו כאן בגללך, הגענו לראות איך את מרגישה, סגר, לא סגר. את יודעת, זאת הזדמנות מצוינת להגיד בהצלחה לבעלי העסקים שנפתחו אחרי תקופה מאוד ארוכה של סגר. ואנחנו כאן בעיר אריאל גם יצאנו בקמפיין על מנת לעודד את הרכישות כאן בעיר אריאל. בגלל זה אתה מסתובב עם הסטיקרים. סטיקר כזה שאנחנו מחלקים אותו בחנויות על מנת שאנשים ידביקו ואנשים יגיעו ויקנו כאן בעיר אריאל. יש לנו גם אתר אינדקס שבו בעצם בעלי עסקים יכולים לפרסם את עצמם. האינדקס הוא חינמי וכל אחד יכול להירשם בו. ואני מאמין שבצורה כזאת אנחנו נוכל לעזור לבעלי עסקים לעמוד חזרה לרגליים. מקסים, אז אתה בעצם עכשיו עובר פה במרכז ומחלק את הסטיקרים ובעצם אומר לאנשים, אנחנו איתכם, אנחנו תומכים בכם למרות כל מה שאנחנו עוברים. אמת ויציב, זה מה שאנחנו אומרים לאנשים, אבל חשוב מאוד גם להגיד עוד משהו לאנשים. חשוב מאוד להגיד לאנשים שחייבים להתחסן. אתמול אנחנו גילינו 8 תושבים חדשים מאומתים בגילאים של בין 29 עד 72. כשרוב האנשים הם נמצאים בגילאים של עד 62 וכל האנשים יכלו להתחסן ואף אחד מכל השמונה לא היה מחוסן. נושא החיסונים הוא מאוד קריטי ומאוד משמעותי, הוא יכול לפתוח את העיר חזרה. אנחנו אמנם נמצאים היום בכתום, אתמול היינו אדום ואנחנו נמצאים במגמת ירידה, אבל אם לא התחסנו ואם לא ישמרו על הכללים, והכללים הם מאוד ברורים ומאוד פשוטים, שזה מסכה, גם אנשים שהתחסנו, אני התחסנתי כבר חיסון שני, מסכה זה משהו שחייבים לשים, שטיפת ידיים ושמירת מרחק, אלה הדברים שיכולים להחזיר אותנו כמה שיותר מהר לשגרה, לפתוח את מערכת החינוך כמו שצריך, ובאמת להחזיר את השפיות. תראה, אם אנחנו כבר נפגשנו פה, יש שאלה שאני רוצה לשאול אותך. אני הבנתי שאתה נלחמת, לא קצת, נלחמת די הרבה בכדי לעשות בדיקות קורונה גם לפועלים פלסטינים באזור תעשייה אריאל מערב, בכדי למנוע סגירה של עסקים. אתה יכול לתת לי קצת מידע על הנושא הזה? כן. אתם יודעים, פארק התעשיות אריאל מערב, יש בו מפעלים ועובדים בו גם פועלים פלסטינים. אנחנו עושים בדיקות קורונה ואנחנו מודדים בדיקות קורונה. היום, יום שלישי, יש היום בדיקות קורונה גם באריאל, אבל לצערי הרב, לא היו בדיקות קורונה גם לפלסטינים. ויכול להיות מצב שפלסטיני שאין לו תסמינים, אבל הוא מאומת קורונה, מגיע למפעל ויכול לעשות שם שרשרת הדבקה שתביא אותנו למקומות לא טובים. אחרי מאמצים רבים, ואחרי סוף סוף, קיבלנו אישור, וביום חמישי הקרוב אנחנו נעשה בדיקת קורונה לפועלים פלסטינים שעובדים בפארק התעשיות אריאל מערב, על מנת באמת לנסות ולאתר אנשים שהם מאומתי קורונה ללא תסמינים ועושים בעצם, מפתחים שרשרות הדבקה מאוד בעייתיות. בוודאי, חשוב מאוד לשמור כרגע על הבריאות. אני מודה לך, אלי שבירו, היה לי כיף לפגוש אותך, כרגיל. ויש לנו כאן את סימה, ואני רוצה לאחל לה שוב, אחרי תקופה מאוד ארוכה שהמקום הזה היה סגור, שהוא נפתח ושהוא יישאר פתוח, ושהעסקים ימשיכו לפרוח. אתה יודע, אני אגלה לך סוד, הרי אתה יודע, הצופים לא יודעים, אבל אתה יודע שאני מתגוררת כאן באריאל, וסימה היא הספרית שלי, ואני צריכה צבע, סימה. מה קורה? אני חייבת. אלי צריך צבע, אבל גוונים, או אומברה. אני צריך החלקה. אבל זה בסדר גמור. צמות, צמות. היא יודעת לעשות צמות מדהימות עם חרוזים. מוכשרת מאוד. בהצלחה, ואת זה אני משאיר לך. סימה, אני נשארת איתך עוד טיפה. כמה שאלות בנוגע לסגר. באמת, המספרה הייתה סגורה תקופה מאוד מאוד ארוכה. איך נפגעת מזה? באיזה רמה? אני באופן אישי נהניתי מהמשפחה שלי מאוד. השקעתי מאוד מאוד בבית, בנכדים, בילדים, בבעלי. לי היה דווקא מתאים לי הפורמט, חודשיים לעבוד, חודשיים לנוח, בא לי טוב. טוב, זה בגיל מסוים אחרי שאנחנו כבר, את יודעת, עשינו את שלנו. לגמרי, כן, אבל בעזרת השם מקווים שהקורונה תיעלם ונחזור לחיים שפויים וחופשיים ושתחזור התרבות.
ושיחזרו החיים שהיה לנו. הלוואי, סימה, היה לי כיף לפגוש אותך ואנחנו נתאם. שיהיה לך יום נפלא, בהצלחה. תודה רבה, תודה, תבורכו, תודה. בריאות לכל עם ישראל. בוקר טוב, מה שלומך יוסי? טוב, ברוך השם, מצוין. אתה יודע, הרבה זמן לא ראינו את החנות הזאת פתוחה, התגעגענו. כן, סגרים, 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 אבל מחזיקים מעמד, הכל טוב. איך עבר עליך הסגר האחרון? האחרון עבר לא רע. הסגרים הקודמים היו קשים, כי המקום היה סגור לגמרי. אבל שורדים, הכל בסדר. מה, פעם עשית משלוחים? לא, רק טייקווי. טייקווי. ואתה מרגיש פגיעה משמעותית? כי אתה מוסד באריאל. כמובן, כמובן. הייתה שנה קשה מאוד, מקווה שנעבור אותה ונחזור לעניינים. תגיד לי, אתה חושב שזה הולך להיות הסגר האחרון? בכלל לא. עוד יהיו סגרים, וזה יימשך שנים עד שניצא מזה. אני רוצה לאחל לך בריאות, הרבה פרנסה. אתם לא יודעים, אבל גם אותו אני מן הסתם מכירה, כי אני מתגוררת כאן, ומדובר באיש מקסים. זאת חנות שקיימת יותר מ-30 שנה, נכון? מ-86, 35 שנה. 35 שנה, מוסד באריאל, שוארמה מדהימה, מדהימה, והם תמיד מפנקים בכל מה שאנחנו רוצים. אז אני מקווה לראות את השולחנות חוזרים החוצה, ולבוא לשבת פה עם הילדים, ולראות אותך מחייך כמו שתמיד אתה עושה. בכיף, תודה רבה. תודה לך, להתראות. שלום. שלום, שלום. עם מי, מי אתה? נתנאל. נעים מאוד, נתנאל, מה שם המשפחה שלך? פרץ. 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 רציתי לשאול אותך כמה שאלות, אפשר? כן, נדב. אתה מן הסתם תושב ישראל, נכון? נכון, אני גר בבאר שבע, סוכן של חברת גורפארם, אנחנו משווקים תרופות. ואני דווקא רוצה להתייחס אליך ככה כאזרח, לדבר איתך קצת על הסגר, איך המשפחה, איך אתה, מה התחושות האישיות של כל התקופה האחרונה. זהו, אני יש לי שלושה ילדים קטנים, הם בגילי גן. אני מניח שזה מאוד ישפיע עליהם, מה שנקרא, נפשית, כל הסגר הזה, כי זה באמת הכי מיותר שיכול להיות. כאילו, הגנים זה היה, מה שנקרא, הניהול הכי כושל, אבל אנחנו, מה שנקרא, מכבדים את החוק ועושים מה שצריך. אז אשתי בבית איתם, מה שנקרא, מטפסים על הקירות. מקווים שיום חמישי, כמו שאמרו, שזה ייגמר. אני גם מאוד מקווה. תגיד לי, אשתך עובדת בדרך כלל? אשתי סייעת בגן ילדים בעיריית באר שבע, גם היא בבית, כמו כולם. אז גם מצד אחד אין עבודה, גם מצד שני להיות עם הילדים בבית תקופה מאוד ארוכה. איך היא מעסיקה אותם? הרבה יצירה, הרבה הרבה יצירה. בוא נגיד, עליתי איזה 2 קילו בכל תקופת הסגר. היא מכינה הרבה בצקים, הרבה חלות, הרבה זה. אין הרבה. מה להעסיק אותם, אבל במה שיש, מעסיקים אותם. יש להם הרבה זמן מסך, שזה מה ש... לא טוב. לא טוב בכלל. תגיד לי, והמצב הנפשי של הילדים הקטנים דווקא באמת מעניין אותי. אנחנו מאוד עוטפים אותם בתקופה הזאת, אפילו יותר. אנחנו די מעגלים פינות בכל מה שקשור ל... אתה יודעת, ילד שמקשקש על הקיר, אתה במצב רגיל, מה שנקרא, נותן לו עונש וזה, במצב ש... אנחנו יותר מבליגים איתם, והגבולות די התשתשו. מקווים שאחרי שיעבור הקורונה, אנחנו נוכל להחזיר את הגבולות למקום שלהם. אפרופו יעבור הקורונה, מדברים על זה שאולי זה לא הסגר האחרון, והולכת להישאר איתנו תקופה ארוכה. כהורים, חשבתם איך אתם הולכים להתמודד עם זה? בגדול, אנחנו מחכים כמו כולם, כמו כל עם ישראל בערב להנחיות, ועל פי זה אנחנו פועלים. מה שכן, אנחנו משגלים את היצירה, עבודות יצירה. עושים כל פעם משהו שהוא יותר משוכלל, יותר זה, ו... בסוף יהיה לנו כל ילד גוגן. אומן, אומן. כל הילד יצא אומן. כן, חבל. היה לי נעים להכיר אותך. תודה רבה. תודה רבה גם לי. אני נמצאת כאן עם יוסי דנון, סופר מרקט ללה, אריאל. דווקא סופר מרקט חיוני, מוצרים חיוניים, עבד בתקופת הסגר. קודם כל, נעים מאוד. נעים מאוד. איך היה לעבוד בסגר, לראות את כל החנויות סגורות, ובעצם אתה הרגשת איזושהי ירידה בקניות, שינוי בקניות, אולי עלייה, משהו שונה היה? שינוי היה דווקא לטובה בעסקים שלנו. אנשים קנו יותר, ובגלל שהעסקים השניים היו סגורים, וכולם היו בסגר בבית,
אז הקניות היו יותר גדולות, כמובן. העסק עבד יותר טוב, אבל מבחינת הקורונה זה היה עצוב לראות שכולם סגורים, והילדים בבית, בתי ספר סגורים, גנים, לא פשוט, כן. לא פשוט בכלל. אתה גר פה בעיר אריאל? כן, באריאל. וילדים, כמה יש לך? 3 ילדים. בבית, כן. בבית. מי שומר עליהם? האישה. האישה, כן, והיא משתגעת מאוד עם זה כבר. והיא בדרך כלל עובדת? כן, היא עובדת, והיא עזבה בגלל שהילד שלנו בסיכון, אז היא הייתה חייבת לעזור גם את העבודה, וכרגע היא בבית, כן, עם הילדים. אז גם היא בטח קצת מטפסת על הקירות, מחפשת איך להסיק את הילדים. כן, היא לא רגילה להיות בבית, היא... כן, ממש מטפסת על הקירות. אתמול דווקא נתתי לה יום חופש, תלך קצת עם חברה אחרי הסגר, היה לה כיף, אבל כן, לא פשוט. אנחנו רגילים תמיד להיות, החירות שלנו מאוד חשובה לנו, החופשיות, הלצאת, הלהיות ביחד, הלהיפגש עם המשפחה, וכל חבר הוא משפחה, וחיבוקים, וזה מה שחסר לנו, נכון? זה עשה גם טוב הקורונה, מהבחינת המשפחתיות, פחות בהתחלה, אבל עכשיו זה כבר... כן, אתה יודע, אומרים שכל דבר צריך מינון מסוים. אז המינון נגמר מבחינתי, כן, זה כבר... היה לי כיף לשוחח איתך. כן? ממש, ממש, הארת את עיניי. גם אני מאוד נהניתי, ושיהיה לנו בריאות ונמשיך בחיינו. אמן, בריאות ופרנסה, שיהיה לנו יום נפלא. פרנסה תבוא עם הבריאות, כן. צופים יקרים שלנו, אנחנו נמצאים בחנות מקרו באריאל. לידי יושב גיל. גיל, מה שם המשפחה שלך לצופים? גולדפדר. גיל גולדפדר. אנחנו קצת על החנות רגע לפני שאני מתחילה לדבר איתך, אז במקרו אפשר למצוא חומרי ניקיון, חנות חשובה וחיונית, חנות שקיימת הרבה מאוד שנים. אני אישית מכירה אותה 15 שנים, היא כבר הייתה קיימת כשהגעתי לאריאל. מעבר לכך יש המון המון דברים יפים לריהוט הבית, מצעים, דברים שלא יכולנו לרכוש בסגר, ואני מקווה שנוכל לרכוש בקרוב. אבל קודם כל נעים מאוד גיל, מה שלומך? ברוך השם, אצלנו הכל בסדר. ברוך השם, אתה באמת עסק חיוני שיכל להמשיך לעבוד, היות ואתה מוכר חומרי ניקוי שמן הסתם אנחנו לא יכולים בלעדיהם. אבל תגיד לי שאלה, הסגרים האחרונים באופן כללי, מה גרמו לך לאיזה תחושה כללית? מועקה. תחושה מועקה קשה, בעיקר באופן אישי, והמשפחה. סיר לחץ. עומד להתפוצץ כל רגע. אתה מרגיש שכאילו בעצם הזמן הזה שאנחנו צריכים לשבת בבית ולא יכולים לצאת ולטייל, גורם לנו לטפס קצת על הקירות, נכון? אפילו עד התקרה. והרי מן הסתם גם אתה וגם אני יודעים שזה לא יהיה הסגר האחרון. למרות שזה לא הפתרון, אבל זה גם מן הסתם יהיה עוד סגר. אני מקווה שהוא יהיה אחרי פסח, שלפחות נוכל את החג הזה לחגוג כולנו ביחד עם המשפחה. אבל לך יש דברים שהם באמת מוצרים חיוניים לפסח דרך אגב. איך אתה נערך לקראת החג? מביאים את כל המוצרים לפסח ומקווים שלא יהיה סגור, כמו בשנה שעברה. דרך אגב, יש משהו שאתה מרגיש שכאילו אנשים קנו יותר בתקופת הסגר? איזה מצרך כזה שהיה חלב והלחם שלך? בעיקר חיטוי וניקוי. הרבה אלכוג'ל או אקונומיקה ו... אקונומיקה ואלכוהול וכל מה שקשור לחיטוי וניקוי. תראה, זה נראה לי כזה כאילו אנחנו חיים קצת בעולם אחר. כל השגרה שהכרנו פתאום נעלמה לנו מהחיים, ואנחנו נאלצים לחיות אחרת, לא לשבת יותר במסעדות ובבתי קפה, לא להיכנס לחנויות כמו פעם, לא לחבק אנשים. ודווקא היום בחרתי להגיע לבעלי עסקים ולבדוק דווקא פה, בעסק שהוא חיוני. למרות החיוניות, האם קיימת איזושהי פגיעה בעסק? האם כאילו העובדה שאנשים יכולים לצאת פחות, או אולי מרוויחים פחות, מרגישים את זה? מן הסתם עסקים עבדו פחות. אנשים פחות יצאו מהבית, אנשים פחדו לצאת מהבית, אנשים היו פה בפאניקה רצינית מאוד בסגר הראשון והשני, סגר השלישי פחות. כל בית מגיב כמו איזה סיר לחץ שעומד להתפוצץ. לא יוצאים לשום מקום, יושבים בבית,
על מזלנו, אנחנו עוד יוצאים לעבודה, אבל אנשים, הבתים שלהם כאילו עוד רגע עומדים להתפוצץ כמו סיר לחץ. ואתה מרגיש את זה בלקוחות? כאילו כשהם היו באים פעם, הם היו באים יותר רגועים? לא יודע, אבל מרגישים בלקוחות את הלחץ שמצטבר אצלהם בפנים. ממש. תודה רבה גיל, הרבה הצלחה ושתחזור לשגרה כמה שיותר מהר. בעזרת השם. אני מת לדבר עם איילת לוי, מנהלת השיווק של חברת ברלה. מדובר בחברה שמביאה לנו המון המון דברים יפים. נעים מאוד איילת. אהלן, נעים מאוד. תגידי, עכשיו באמת בתקופת הסגר הזו הקשה, הרגשת ירידה בהזמנות? מן הסתם, את יודעת, אם אני אגיד שלא, אז זה לא יהיה נכון. למעשה כל העסקים נפגעו באופן כזה או אחר, לא קשור לאקססוריז או לריהוט משלים. אבל כן, אנחנו רואים את הירידה, רואים את הלחימה של בעלי עסקים מול הלקוחות, רואים את העלייה באונליין, שזה מאוד חשוב. בסופו של יום גם החבר'ה הצעירים, האימהות הצעירות, עושות גם ככה את מרבית הרכישות שלהם באונליין. זאת אומרת שפה עכשיו מצטרף ציבור מאוד מסיבי שלא ידע לעשות את זה קודם, באמת עושה המון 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 רכישות עכשיו שקשורות לבית, כי אין לו ברירה, אתה יושב במקום, לפחות שהמקום יהיה יפה, לא? זה בהחלט נכון, אנחנו ראינו עלייה גדולה של אנשים שבעצם לא ידעו להשתמש באונליין, אין מבחינת בעלי עסקים, אין מבחינת אנשים פרטיים, אז ככה שהם למדו לקנות ולרכוש. בעלי עסקים למדו לפרסם נכון, לעשות ממומן, לתת את הכוח שלהם בידי הלקוח שנמצא בעצם כל היום מול האייפון, וזה נפלא. חד משמעית, תראי גם בעלי עסקים שבעבר האמינו מאוד בדפוס, בפרינט, עברו היום לדיגיטל, לאינטרנט, כי שם נמצאים הקונים. רציתי להיפרד ממך, להגיד לך שהיה לי נפלא להכיר אותך, והרבה הרבה הצלחה, ושלא יהיה לנו סגר הבא בקרוב. הלוואי ואמן, תודה רבה, נפלא. תודה גם לך. שלום, נעים מאוד. שלום. היי, אני יפעת מערוץ 20, מה שלומך? בסדר, שמי אסתר, נעים מאוד. אסתר מה? שושקוף. ואת כאן, תושבת העיר? כן, אני תושבת אריאל, כן. רציתי לשאול אותך כמה שאלות. קודם כל, אנחנו סוף סוף יצאנו מהסגר, את מרגישה איזשהו שינוי? שינוי, כן. שינוי מבחינת שהיה סגור ופחות חולים, זה מאוד חשוב גם כן. איך הרגשת בתקופה האחרונה כל הסגרים האלה לצאת? היה נורא קשה, ממש קשה. אבל אני רואה עד עכשיו, הנה, סגור, סגור הכל. כל כך חנויות זה סגורים עדיין. נכון, כי הנחיות אמרו בעצם שחנויות הרחוב לא כולן עדיין יכולות להיפתח, אנחנו מחכים ליום חמישי. מה את חושבת שיהיה באמת, החנויות ייפתחו, נוכל לחזור בקרוב לשבת בבתי קפה ומסעדות? אני חושבת שכן, אבל בדרגה, כאילו, לאט לאט, לא בבד אחד, כאילו. גם לשמור כמובן עם ההנחיות של הביטוח, הביטוח לאומי. כל כך הרבה פעמים היה לי להתקשר לביטוח לאומי, אז גם למשרד הבריאות, זה מאוד חשוב, גם כן. מה את חושבת על החיסונים? אני עשיתי. עשית את שניהם? שניים עשיתי. והרגשת תופעות לוואי או שהכל היה תקין? עדיין יש כאב ביד, אבל עברתי ברוך השם, פוטפו. היה לי כיף לדבר איתך ולהכיר אותך. מאחלת לך המון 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 בריאות, ושיהיה לנו טוב. שיהיה לנו טוב וכולם שיהיו בריאים, זה מאוד חשוב. עם ישראל חי. אמן, תודה. נעים מאוד. אני יפעת מערוץ 20, מה שמך? לוטפיה. לוטפיה מה? לוטפיה אלטיף. אלטיש, את עובדת פה ברמי לוי, נכון? כן. תגידי, אני רוצה לדבר איתך קצת על הסגר, על היציאה מהסגר, על ההרגשה בבית, מה קורה, איך את מרגישה? וואלה, משעמם לנו מאוד, מאוד מאוד, אבל בסדר, יעני. רוצים לחיות, אבל בסדר, מה לעשות? יש לך ילדים? לא, עדיין לא נשואה. ומשפחה, בטח אתם, מן הסתם, יש לך משפחה גדולה ויש לך אחים שיש להם ילדים. כן. איך אתם מעסיקים את הילדים בתקופה הזו? אבל, יעני, לא יודעת, יעני, התרגלנו. התרגלנו על זה, כבר שנה אנחנו התרגלנו. אבל הילדים, היינו שבוע שעבר בבידוד, והנה, אני הייתי חולה קורונה,
והיה מאוד מאוד קשה. הרגשת תסמינים? היו לך תסמינים? לא, לא הרבה. אני כואב לי את הראש, הייתי מצוננת קצת, אבל לא הרבה. היא לא קשה, אני... יש מישהו, חבר שלי אמר לי, קשה, הייתה לו קשה מאוד, אבל אני לא. לא היה לי קשה. ו... אבל את יודעת ממי נדבקת? לא. וואו, זה קצת מפחיד אבל לקבל תשובה חיובית, לא? לא, לא מפחיד, אני רגיל, אני הייתי ביום שלישי לפני שבועיים, כל הגוף שלי ככה, אני לא מרגישה טוב בכלל, הייתי, ואמרתי אולי קורונה, אני. ועשיתי הבדיקה, יצא לי חיובי, אני, אבל לא הפגשתי משהו, אני רגיל. ברוך השם, קודם כל אני מאחלת לך המון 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 בריאות. זה הכי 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 חשוב. תודה רבה. וזה שחזרת לעבודה, זה בטח גם קצת עשה לך טוב. חזרתי יום ראשון, חזרתי לעבודה. איפה את גרה? בהר ברכה. אני שומרונית, לא יהודית. את שומרונית, וואו, אז יש לי עוד שאלות אלייך. קודם כל, אני נורא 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 אוהבת את הקהילה הזו, זו קהילה מדהימה בעיניי. גם ביקרתי אצלכם הרבה. אבל את יודעת, אם אני... הקהילה מאוד קטנה, היו הרבה אנשים שנדבקו? בשכונה שלנו, כן, הרבה. הרבה, הרבה. אני משבועיים, היה הרבה, יותר מ-20 היה בשכונה שלנו. וואו, ומדובר בקהילה באמת מצומצמת, ממש קטנה. כן, כן. אנחנו כבר אצלנו 300 בן אדם או 400. היו 30 או 40 בן אדם, זה מאוד, יעני, הרבה. אבל סיימנו. יום ברוך השם, אני מאחלת לך המון המון בריאות ולקהילה המדהימה שלכם. תודה רבה, באמת. היה לי כיף להכיר אותך. תודה. גם אני. אנחנו מיד נפרדים. אני רוצה לסכם את התוכנית הזו, תוכנית חשובה מאוד בעיניי. דיברנו עם תושבים, דיברנו עם בעלי עסקים. אנשים שבאמת מרגישים, קודם כל, כמעט כולם עצובים, פשוט עצובים, בעקבות השנה האחרונה, שנה שחווינו כל כך הרבה לבד, בידודים, פחדים ממחלות, פחדים מכלכלה. המגפה הכלכלית הנוראה הזו שתקפה אותנו היא קשה לא פחות ממגפת הקורונה. אני רוצה לסיום באמת לאחל לנו שזה יהיה הסגר האחרון, שאנחנו נדע להיזהר ולשמור על הבריאות שלנו, וכן לעשות את ההחלטות הנכונות בנוגע לחיסונים. הכי חשוב בעולם זה שאנחנו נהיה שמחים, שתהיה לנו תקווה בלב. אנחנו ניפגש שוב בשבוע הבא. תודה שהייתם איתנו.